פייסבוק. ספורט ברשת, מגזין ספורט יומי. לספורט ברשת ניתן להאזין בפייסבוק, באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה. ועכשיו בשידור חי מאולפני רדיו חיפה, ספורט ברשת, באולפן גדי מס. ערב טוב לכם, ספורט ברשת בשידור חי, הישר מאולפני רדיו חיפה, באולפן דרום משלקוביץ. אלן דרור, ערב טוב. אלן, ערב טוב גדי. ערב טוב לך, סוכן השחקנים, עורך הדין שחר גרינברג. ערב מצוין. נערך לקראת חלון העברות בינואר. מתחממים. יש לך איזה סקופ מי יגיע למכבי חיפה? תן איזושהי עוד דיאל. לא, עוד לא, אבל אני מקווה משהו? שבשבועות הקרובים. איך מוחמד, הלכת בקשר איתו? לא יצא לי עדיין לדבר איתו, נקבעה פגישה לשבוע הבא, אני מקווה ש... כותרת, עורך הדין שחר גרינברג נפגש ושיפגש בשבוע הבא עם מוחמד אלעי. אני מעריך שכולם ייפגשו איתו בשלב כזה או אחר, השאלה, אתה יודע. אתה יזמת את הפגישה או ש... יזמת? איך זה הולך? אתה מתקשר אליו ישירות או שיש לו מזכירה? לא, לא, עשיתי את זה, אתה יודע, בצינורות המקובלים, כמו שצריך. הבנתי, כן, דרור. שום דבר, אני מאחל לשחר הצלחה. לא, אני מתאר לעצמי שיהיה מרדף גדול, ולא רק שחר מן הסתם מנסה להציע את שחקניו למכבי חיפה ולמואלך. אני לא יודע שהוא ירצה, נראה קודם שהוא ירצה להביא שחקנים, וכמה שחקנים ירצה להביא למכבי חיפה, אבל בוא נראה. בוא נראה. רק לומר שאווירם היה לה להפקה והביצוע הטכניקן באולפני רדיו חיפה, אריאל נס היום מסייע לו בהפקה, בהצלחה כמובן לך אווירם שם, עם התעסוקה שמצפה לך. אנחנו איתכם עד השעה 6, התוכנית משודרת לכם כמובן בפייסבוק, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, באתרנט ובאפליקציה של רדיו חיפה, בדף הפייסבוק של חדשות 0404 ובדפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5, רדיו 5.99.5, הפאנל וכל קבוצות האוהדים הגדולות של מכבי חיפה, מכבי תל אביב, ביתר ירושלים, הפועל באר שבע, הפועל חיפה ועוד, ואנחנו כמובן איתכם עד השעה 6 עם עדכונים, ואנחנו נפתח שם עם עדכונים, איצי גולדשטיין, קולבו, אהלן, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. אז גולדשטיין, ספר לנו מה קורה במכבי חיפה, שחר גרינברג מבשר לנו עכשיו שהוא כבר סגר פגישה בשבוע הבא עם מואלך. האם, רגע שחר, האם נושא של פלקושצ'נקו יעלה בפגישה? אופה, אני מריח פה משהו. אני, שמע, המטרה שלי היא כמובן להעלות את זה. מה תהיה התגובה בצד השני, זה אני לא יודע. אני לא מאמין שמואלך שמע, או אפילו ראה, משהו על פלקוצ'נקו. שמע ורעה. שמע ורעה. שמע ורעה. ועדיין שחר יסכים איתי שביכולת שמגלה פלקוצ'נקו עד עכשיו, הוא לא האיש שמכבי חיפה זקוקה לו כרגע. לא מסכים איתך. מה, אתה מצפה ששחר יגיד משהו נגד הלקוח שלו? מה, נראה לך? אני רק אומר, ביכולת שלו כרגע, שהוא הציג עד עכשיו, הוא לא משהו ש... חולק עליך. איציק, אתה יודע, אני חולק על שניכם. אמרת פלקוצ'נקו זה לא האיש שיציל את מכבי חיפה. אני לא יודע מי האיש שכן יציל את מכבי חיפה. למה? אני אומר לך עכשיו, הם הביאו לפה את מואלך, ומכבי חיפה תנצח בשבת את מכבי נתניה. כבר. והיא יוצאת את דרך חדשה. לא מואלך, ולא פרגוסון יחזירו אותו לפעילות, ולא מוריניו ולא אף אחד אחר יציל השנה. אני אומר לך, מכבי חיפה תנצח בשבת את נתניה, יוצאת את דרך חדשה. אז תנצח את נתניה, סורות. לא, גם אם תנצח נתניה, הקרדיט, אני לא יודע אם הוא למו הלך. מה אתה חושב? אם יהיה הפסד, אם זה לוזון. אם זה נתניה. גדי אומר את זה בצחוק. סליחה שאני אומר לך. אבל זה אמיתי. זה נכון, אבל זה עצוב שזה ככה. שחר, זה בדיוק. זה עצוב, אבל זה לא צריך להיות. אני לא יודע אם זו הסיבה. אבל זו בדיוק הסיבה שמתאים למואלך, שלוזון נשאר בתפקיד. כי אם יהיו הצלחות החל מהיום, הם יירשמו על מואלך, ואם יהיו כישלונות, הם יירשמו על גיא לוזון. ברור. פשוט מאוד. אני חולק עליכם, אני חושב שהאיש בא לפה לעשות קומבינות או מניפולציות. לא, אף אחד לא אמר את זה. לא, לא קומבינות. אבל איציק, אם מכבי חיפה תמשיך להיחשל, על מי יירשם הכישלון? על גיא לוזון. יפה, ואם היא תצליח פתאום ותעשה סדרה פנטסטית, על מי יירשם ההצלחה? על מואלך, ברוך, מה זה, ברור. לא נכון, על גיא לוזון. לא, יגידו שמהרגע שמואלך הגיע, אני מסכים עם דרור, ברור, מה זאת אומרת, דרור משיקוביץ צודק. אני חולק עליכם לחלוטין. גם שחר יפרגן מיד למואלך, כי שבוע הבא הוא נפגש איתו. מואלך, ייפגש איתו. הגיע לפה, וכמו שמישהו אמר, נדמה לי דרור אמר, אף אחד לא יכול לשנות את פני הקבוצה בצורה כל כך דרסטית, וגם אם יהיו עכשיו סדרה של ניצחונות גדולים, זה גיא לוזון, כי הוא בנה את הקבוצה, לפחות עד ינואר, כל מה שיקרה עד ינואר, זה גיא לוזון. אם יהיו שינויים, ואני יודע
שמו הלך קיבל אישור מיאנקה לשחר להחליף לפחות שלושה שחקנים, שני זרים וישראלי, אם יהיו שינויים אחרי ינואר, זה מועלך. עד אז זה גיא לוזון. אני גם מבין שקוסטדינוב בדרך לכל הגרמנית, כך אנחנו מבינים. זה אולי זה חלק. גם אנחנו יכולים להיות בדרך... לא רץ לך המזירה שלו עד היום במכבי חיפה. לא, נשמע, אתה יודע מה, כל אלה שנכשלים פה... מצליחים מקומות אחרים. אחרי מצליחים לא, מקומות... אבל אני אגיד לך משהו לגבי קוסטדינוב. כן. אני מעריך שמי שראה אותו מאפצה קלן, אם ראו אותו... ראו אותו בנבחרת. בדיוק. אף אחד בגרמניה לא בדיוק יושב בסמי אופר כל משחק ועוקב אחרי מכבי חיפה, ולא ספציפית לגביו. אז אני מעריך שאם ראו אותו, ראו אותו באמת בנבחרת, וחבר'ה, הלכה למעשה בנבחרת. למזלו. הוא טוב. למזלו ראו אותו טוב, בנבחרת. כן. למזלו ראו אותו בנבחרת ולא במכבי חיפה. אבל בנבחרת הוא טוב. בנבחרת הוא מצליח, כן, בנבחרת כן. בוגריה. אז הנה, אז הוא יהיה... גולדשטיין, אפשר לפרגן לו, לא קרה כלום. קוסטדינוב, כן. ומה גם שהוא לא תורם למכבי חיפה, אז אם הוא באמת... מי כן תורם? אם הוא ילך לקלן, אז זה ווין ווין לכל הצדדים. גם יפנה עוד זר למכבי חיפה. איך מערכת היחסים עכשיו בין לוזון לבין מועלך שבשבוע השני ברציפות? שמע, השבוע הראשון זה ירח דבש. איך אחרי? אני חושב, גדי, מהניסיון של הניסויים שלך ושלי, החודש הראשון הוא... הוא הקריטי. הוא לא מנה דבש טופים. ואחר כך זה מתחיל, זה מוקדם מדי, עוד לא היו כישלונות בליגה, והלוואי ולא היו חלילה, אבל עוד לא היו כישלונות, עוד לא היו מתחים, עוד לא אמר לך... שמע, מכבי חיפה לא הפסידה כבר שלושה שבועות. איציק, תרשה לי רגע לחזור איתך לנושא שפתחנו עם פלקוצ'נקו, ואמרת שפלקוצ'נקו זה לא האיש שיציל או ישיע את מכבי חיפה, ואני מסכים איתך בהחלט, אבל היה אם תבוא הצעה ממכבי חיפה ליואב כץ, ישחררו בהפועל חיפה את פלקוצ'נקו, שיגידו... מה שאני אומר לך, אם תהיה הצעה כזאת, אז לדעתי היא נועדה אולי יותר כדי לנסות לבלום את הפועל חיפה בריצה שלה קדימה. לא, אבל יואב כץ ישחרר אותו או לא? יואב כץ תמורת מיליון שקל או מיליון דולר ישחרר את כולם. כל שחרר. הנה, שחר יגיד לך, גרינברג, מה? קודם שתהיה הצעה. קודם שתי הצעה. קודם שתי הצעה, מה, אנחנו מדברים פה באוויר, אני לא יודע, בואו נראה. אבל בואו נשמע מה קורה בקן לגרמנית, האם הם באמת רוצים את קוסטדינוב, יעקב זיו, ראש דסק עולם הדור הספורט של מעריב השבוע, ספורט אחד, אהלן ערב טוב. אהלן ערב טוב. בול פמפו, סוכן השחקנים, עורך הדין שחר גרינברג, דרור מרשלקוביץ, איציק גולדשטיין איתנו על הבקו השני, שתף אותנו. מכרים ותיקים. הנה, שתף אותנו, מה קורה עם אפצ'ה קן? תראו, האידיאה לא הייתה בעצם בגרמניה, הייתה בבולגריה, ודיברו על זה שהקבוצה הזאת שהיא שנה שעברה היא הייתה קבוצה צמרת בצורה מטורפת, ממש לא מצליחה לצאת מהמקום האחרון. היא רוצה כביכול את הקשר הבולגרי של מכבי חיפה. אני מניח, זה לא פורסם בגרמניה, שוב אני אומר, אני מניח שהם רוצים אותו על סמך... הופעות שלו בנבחרת, הם לא חושב שהם עקבו אחריו במכבי חיפה, כי אם היו עוקבים אז אני לא חושב שהוא היה מועמד כרגע, אבל מכיוון שיש להם סקאוטים בקבוצות בנבחרות, אז בנבחרת הוא גילה משחקים לא רעים בכלל. יכול להיות שהוא לא משחק במכבי חיפה במקום הנכון, במשבצת הנכונה, אבל בהחלט יש איזו התעניינות לפחות לפי הבולגרים, אבל אני חושב שהוא רק אחד מאיזה רשימה ארוכה. כן, כי עד כמה שאני מכיר, ועם כל הכבוד לקוסטדינו, ומה שראיתי ממנו יותר מאשר מכבי חיפה, אפילו בנבחרת בבולגריה, אני לא בטוח שכמו שדיברנו על פלקוצ'נקו, שהוא לא זה שיושיע את מכבי חיפה, אני לא בטוח שקוסטדינו יחלץ את אפצ'ה קן מהתחתית. כן, ברור שלו. יש להם אבל רשימה. מה הוא צריך את הכאב ראש הזה? מה, מכבי חיפה? ובכל זאת תאבק השנה על תואר האליפות. אני מאמין בזה. גדי, אני מבין את כולנו פה בפאנל, שעולה ככה ועל פניה ואף אחד לא נוגע בה. ש? מישהו יכול להסביר לי איך יכול להיות שקוסטדינוב כל כך טוב בנבחרת והוא כל כך רע במכבי חיפה? את אותה שאלה אתה יכול לשאול עוד הרבה שחקנים שהיו במכבי חיפה. אבל זו שאלה נכונה. לא. יש לגבי הרבה שחקנים שבאים לפה ולא מוצאים בדרכם. זה לא רק פה, אבל זה משהו... אבל זה קורה בכל העולם, להרבה מאוד שחקנים, אפילו שחקנים... מכבי חיפה עם 60-70% מהשחקנים שבאים. מכבי חיפה זה באמת מקרה מיוחד בעניין הספציפי הזה, כולם מסכימים איתך. היה לך שנה שם רק בצק פה. אף אחד עוד לא הצליח לשים אצבע על הבעיה, זו בעיה, נקודה. פתרון, אני לא יודע אם יש למישהו להציע, אבל אם אתה מסתכל נקודתית לגבי שחקנים, יש הרבה שחקנים שבקבוצה כזאת מצליחים ובקבוצה אחרת לא, וההפך. הכל בסדר, אבל לא בתור תופעה שהיא למעלה מ-50-60%
מכל השחקנים שמגיעים לפה במשך, לא שנה, שנתיים, חמש, שבע שנים. אתה צודק, תזכיר לי, אולי אפשר לספור על אצבעות כף יד אחת את כל השחקנים שהצליחו במכבי חיפה בשנים האחרונות. אף עד רגע זה לא זר ולא ישראלי שתגיד וואלה, הגיע ולקח את הקבוצה קדימה והצליח. אף אחד. כן, אבל אתם צריכים גם להבין משהו, זה קבוצת כדורגל היא קבוצה. יעקב זיו, אתה יכול גם כמובן לאבד אתך בסוגיה הזאת, מי כמוך אני מעריך שהוא גם מכיר מקרים דומים באירופה, זה ידוע, זה לא, גם צריכים להבין. אני חושב, הדוגמה הכי בולדת, ואני אומר לך, אני עקב כשהשווה אחרי קאיו, בלי לדעת שהוא מגיע למכבי חיפה, כי דובר כל הזמן, מהרגע שבינואר מואנס דאבור נחת בגרסופ, אז מושל בזלצבורג, הוא וקאיו נתנו קונצרטים בליגה השוויצרית, לא משנה שזאת הייתה קבוצה תחתית, לא משנה שעכשיו אומרים לי, אז זה לא ברמה, זה לא זה. תקשיבו, קאיו היה שחקן מדהים בגרסופ, נכון שבבונדסליגה... מכבי חיפה הוא לא פוגע. לא פוגע. זה תעלומה מטורפת. איך זה יכול להיות? אני גם לא רואה, אני ראיתי חלק מהמשחקים לפחות. אני לא רואה אותו מתאמץ כל כך גם את קאיו, ויסלח לי מי שחושב אחרת. הוא לא בא לבלות כאן, להעביר את הזמן. הוא בא להעביר את הזמן, זה בטוח. הוא אמר את זה גם. הוא אמר שהוא בא לעשות את הפנסיה שלו, כמו ששחקנים... למי הוא אמר את זה? ששמועות, הוא אמר את זה? הוא אמר את זה למישהו שעובד ברדיו, והוא אמר לו שהוא בא לעשות פה את הפנסיה שלו, כי הוא נתן השוואה אפילו לשחקנים המצטיינים מברזיל שהולכים לארצות, אל הנסיכויות, לערב הסעודית. אבל אנחנו לא ערב, הוא טעה במקום. עבורו, הליגה הישראלית. עבורו, הליגה הישראלית, זה כמו ערב הסעודית, מה ההבדל? בסדר, אבל זה תלוי במאמן, תלוי בהנהלה שישו, לוקחים אותו לצד, ואומרים לו, תקשיב, חביבי, אם אתה לא נותן את התוצרת, אתה הולך הביתה, וזהו. יעקב, אני לא קונה, אין שחקן שבא לעשות פה פנסיה, אין שחקן, אין לו... לא, אני אומר, אבל צריך להכניס לשחקן כזה מוטיבציה. צריך להגיד לו, ומה שלפי מה שדבור אמר היום, הרי הוא חבר הכי טוב שלו, והוא המליץ לו לבוא. אז לא, הוא אומר, הוא טוב לו בחיפה. אולי צריך לדרבן אותו כמו את רן זאבי, לתת לו איזה בונוס של איזה 25-50 אלף דולר על כל שעה שהוא מפקיע. אולי היינו רואים קצת גולים ממנו לפחות. אבל אוהדים חושבים שאולי לא שמים אותם במקומות הנכונים, את השחקן של מכבי חיפה, אורן אטיאס כותב את זה, ועוז חיית, הוא לא שחק בתפקיד שלו כמו קאיו, הוא מדבר כמובן אולי על קוסטדינו, ובוריס כהן כותב מקרה סילבה, ראינו אז סילבה פה ולא הלך פה, וראה איך הוא התקדם אחר כך. לא, סילבה, אבל זה היה אחרת, שאלישע לוי רצה להשאיר את, אני חושב את הוואטחה, או לא נוכל, רצה להשאיר את שחקן ישראלי אחר, הוא שחק על המשבצת שלו, אז הוא אמר, אני לא רוצה, וזה היה השאלה בעצם לעוד שנה. חגי ברמן כותב שהוא אוכל ושותה יותר מדי לכאורה, הכוונה אלה קאיו, אני לא יודע, אם הוא שותה, ואולי אוכל, יכול להיות, אנחנו לא יכולים לדעת. רגע, ויש פה עוד, דווקא אחד המאזינים שכותב פה, אני מסכים איתו יותר מכולם, זה אור חאוזי כותב, למה לא השאירו כאן את גליינור פלט חלוץ נהדר? זו הייתה טעות. מה גליינור פלט עושה היום בטורקיה? מה המספרים שלו? מעניין לשמוע. אין לי מושג. נו. אולי יעקב זיו יודע. אני לא יודע בעל פה, צריך לבדוק. לא, אבל אני מבין שגליינור פלט היו לו גם בעיות אישיות כאלה ואחרות. מה עושה בקפריסין יחד עם רוני לוי? מי? על ראיוס. כן? כן. היה שחקן שבאמת, אם היו משאירים אותו עוד שנה במכבי חיפה, היה יכול לסחוב את הקבוצה. אבל אין פה סבלנות גם במכבי חיפה, להשאיר פה שחקנים מעבר לתקופה מסוימת. רגע, זה רוני לוי זרק כזה טראס? לא זרק, שחרר את טראס במכבי חיפה? לא חושב. אה, לא, זה הסרבי, הסרבי, אני חושב. זה סטנויבית שאני חושב. כי אריק בנאדו הביא אותו בזמנו. אל תתה אותנו פה, אבירם, אל תתה. רוני לוי לא. רוני לוי לקח אותו איתו. תבין, בואו לא ניפול פה בזה. לא, רוני לא לקח אותו איתו, שרוני הגיע, הוא כבר היה שם להערכתי. אמרו עליו, אז אני חושב שהוא שחקן מוכשר, אבל אצלן. זה אותו דבר כמו קאיו. אבל פה יש רק כאן, עכשיו מכבי חיפה, כולם רוצים את אלי מוחמד, אומרים שבכלל הוא כנראה נשאר שם בנתניה, לא קורא את הסיפור עוד השנות, בנתניה לדעתי זה פשוט כדי להעלות את המחיר שלו בינואר. גם אני חושב, שחקן טוב. אבל עוד מעט מוטטים, אנחנו נהיה פה עם התפתחות לגבי אלי מוחמד. עוד 2-3 דקות, אנחנו נבדוק את זה. בואו נבדוק. מה אתה אומר, מכבי חיפה הולכת עליו באמת גולדשטיין? לא. לא? ממש לא. אז מה, זה הכל רעש בצלצולים של התקשורת? ואם היא הולכת עליו, אז בוא ניפגש בעוד שנה, שנתיים, והוא כבר יהיה בקבוצה אחרת. למה? כי הוא לא השחקן שיכול לשנות את מכבי חיפה. אבל איציק, מה אתה חושב ששחקן אחד יכול לשנות את מכבי חיפה? תקשיב. גם אם תביא את מסי... אני לא יודע אם הוא יכול לבד לשנות את מכבי חיפה. למה? יש להם הכל, נותנים להם פה מכל טוב, למה לא? בואו, חבר'ה. כי מוהלך צריך להביא, קיבל
אישור להביא שניים שלושה זרים, שניים שלושה שחקנים חדשים. הוא באמת, והפעם באמת, חייב לפגוע בול בבלם, קשר וחלוץ. בלם? מהתותחים שיש. כי דקל עוזב, מה אתה רוצה? דקל עוזב. יש לך את רמי גרשון ויש לך את דו סנטוס בלמים ראשונים. מה תביא עכשיו? יש לך גם בן ארוש שרוצה כבלם. אז מה, איזה בלם? תביא מגן שמאלי, מגן שמאלי. מגן שמאלי זה כבר משהו אחר, זה אני מסכים איתך. קשר בונה משחק שחסר למכבי. מסכים איתך. תביא חלוץ, תביא שלושה תותחים ומיליון שתיים. כדי להביא חלוץ אתה צריך לשחרר מישהו שקיים. כן, אבל זה בינואר, עוד פעם השינויים האלה בינואר. ויגיד לך יעקב זיו, איזה שחקנים בינואר יש בשוק, יעקב זיו בדרך כלל? נכון, שחקנים שלא שיחקו חצי עונה, או שחקנים ש... שלא היו טובים, הרבה מאוד מנג'רים בעולם או מאמנים לא רוצים להביא שחקנים בינואר. אבל אם תוך יתרון. אם ינקלה שחר או מועלך יסמנו שחקן שנגמר לו חוזה או יש לו חוזה של לעוד שנה וישלם על הכרטיס, לא יחפש מציאות כאלה של שחקנים בלי כרטיס או כאלה שלא שיחקו באמת חצי שנה. כאלה שמסיימים חוזה והם תותחים וישלם. אבל הנה אומר לך יעקב זיו עכשיו, באמת. תקשיב לדברים ותבין כאילו את המהות, גם אני בתור סוכן רואה את הדברים האלה. היה קאיו, מכבי חיפה פתחה את הכיס, שילמה, נתנה לו שכר יפה, שילמה דמי העברה, הביאה אותו למכבי חיפה. אם אנחנו מסתכלים, אני זוכר את השידור, את השידור שהיה פה, את ההתלהבות, כי אנחנו פתחנו את ה-CV של השחקן, מספרים מדהימים. הכל בסדר, קאיו לא גמר את הסוס. קאיו, תיתן לידו עוד שניים, שלושה שחקנים ברמה גבוהה, גם הוא ישתדרג, גם הוא יהיה עם מוטיבציה יותר גדולה. הרי לשחק הוא לא שכח, ואנחנו באמת... אז השורה התחתונה זה לבנות תלקיד שמתאים לכולה. זה קבוצה, זה לא שחקן אינדיבידואלי, צריך לבנות כאן קבוצה. שחקנים בכירים, שבהיום אין שחקנים זרים בכירים במכבי חיפה. גם במכבי תל אביב. רגע, שואל פה איתמר עזרן, כותב, גדי, תשאל את שחר גרינברג, מה קורה עם אריק סאבו, הוא יוכל לבוא לחיפה בינואר, אחלה שחקן, הרי משחררים אותו בית"ר ירושלים. ביתר עוד לא משחררים אותו, הייתה לנו שיחה. רגע, זה הפגישה עם מוחמד הלך? לא, לא. ביתר עוד לא משחררים. אני מסכים איתך שסאבו הוא שחקן מצוין. אני אישית, אמיתי, בהגינות, לא חושב שזה באמת מה שמכבי חיפה מחפשת. אני חושב שמכבי חיפה תלך על שחקן קצת יותר קדמי. גם אני לא חושב וגם אני לא יודע בדיוק מה התפקיד שלו, כי לדעתי ביתר הוא כבר שחק בכל התפקידים. נכון. נכון? הוא 50-50 אבל. ואני לא חושב שמכבי חיפה צריך 50-50. טוב, ומה עם חפשי שואלים פה? אבל מה איתו? זו שאלה של המאזין רונן כהן. מה עם חפשי? כן. חפשי יש לו חוזה עד סוף העונה בבני יהודה, סיכוי אפסי שבני יהודה ישחררו אותו. טוב, איצי גולדשטיין, מה קורה בפועל חיפה אגב? בפועל חיפה שקט כרגע, מנסים להגיע כמה שיותר קרוב למשחק ביום ראשון מול מכבי תל אביב. לדעתי, והלוואי ואני טועה, הפסד נוסף מול מכבי תל אביב, שזה בהחלט די באפשרויות, יכול להעמיד את הפועל חיפה אחרי שני הפסדים רצופים, עם כל... לפני הדרבי. ואחרי זה דרבי. במבחן, עזוב, אני כרגע לא מגיע לדרבי. אני ממש בדרבי, מכבי חיפה תנצח, זו דעתי. בוא נעבור קודם למכבי תל אביב, הפועל חיפה אחרי שני הפסדים חלילה רצופים. אני אומר לך, מכבי חיפה שני ניצחונות רצופים, הפועל חיפה שני הפסדים כנראה. לא כנראה, כי אם בדרבי תפסיד, אז יש הפסד שני. ברור שהדרבי מקבל פליק פלק אחר לחלוטין. איצי גולשן, קולבו, יעקב זיו, ראש דסק עולם, מדור הספורט שמעריב השבוע, ספורט אחד. תודה רבה לשניכם וערב טוב. תודה רבה, תודה. אנחנו רוצים להפסקה של דקה, פרסומות שידרו באתר נטו באפליקציה של רדיו חיפה, דקה, ואנחנו נחזור כאן לשידור כאן של ספורט ברשת, ונתעדכן כאן לגבי אלי מוחמד. מכבי נתניה, האם יש פה תרגיל שחר גרינברג? כן. כן. דרור, מה אתה אומר? יישאר בנתניה, לדעתי. דקה, ונתעדכן. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים.
פעם. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, אנחנו חוזרים לשידור כמובן של ספורט ברשת, תוכלי משודרת לכם בפייסבוק, בדף הפייסבוק ספורט ברשת, באתר אינטו באפליקציה של רדיו חיפה, בדף הפייסבוק של חדשות 0404, בדפי הפייסבוק של רדיו חיפה 107.5, רדיו 99.5, הפאנל, ודפי הפייסבוק של קבוצות אוהדים הגדולות של מכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, ביתר ירושלים, ועוד. שחר, אתה מחייך פה? למה אתה מחייך? קיבלת איזושהי הודעה פה על איזו עסקה שאתה הולך לבצע? כותבים לי על מה שהבחור אמר לגבי סאבו, אבל... שמה, שאולי תביא אותו למכבי חיפה? כן, אבל אני לא רואה את זה יוצא לפועל. דרור? לא יודע, יכול לעזור. אני חייב להגיד לך, אם כבר אנחנו מדברים על ביתר ומכבי חיפה. ודרור מכיר את ביתר ירושלים מפעם. קלאודמיר, שאני חושב שהוא נתן עונות מצוינות בביתר ירושלים, והוא אחד באמת השחקנים הטובים. לפני שהוא הגיע לביתר ירושלים, הצעתי אותו למכבי חיפה ברמת מבחנים. אמרתי להם, קחו אותו לשבוע מבחנים. כמובן שמכבי חיפה, אתה יודע, הסתכלו ואמרו, רגע, מי ביקש שתי דקות? רגע, מנתניה? רגע, ביקשו מנתניה עוד שתי דקות לעדכון. רגע, אנחנו במתח, עוד שתי דקות. יש פה משהו. כן, זה אני לא רגיל. כן, אני איתך, שחר, סליחה. אז אני אומר, אתה מבין, מכבי חיפה לדעתי פספסות קלאודמיר, שכן היה יכול לתרום ולהיות פה בורג מרכזי. הוא עושה חייל בביתר, ולגבי סאבו אני לא רואה את זה קורה, למרות שבאמת אנשים, הוא העלה פה איזה משהו. הנה, אתה מקבל פה הודעות כל הזמן. אז יכול להיות שאולי יהיה משהו. אני לא רואה את זה. אלי מוחמד, מתאים למכבי חיפה, דרום מרשקוביץ? מתאים בוודאי, כי הוא שחקן שישיר. לא, אחרי שמגיע לפה עוד שנה, כבר לא יהיה פה. הוא שחקן יוצא מן הכלל. הוא בינואר הבא ישוחרר. אבל אני חייב להגיד לך, ואני חושב שדרור יסכים איתי, מכבי חיפה חייבת לעשות איזה תהליך מסוים, ובאמת לשים את היד על הכישרונות הצעירים הטובים האלה. אתה שואל אותי על שחקן כזה ואחר. שחקן כזה או אחר לא יעזור מכבי חיפה. מכבי חיפה צריכה מהפכה שלמה, כי היום, לצערי, ואני אומר את זה, ממה שאני רואה כבר הרבה זמן, במכבי חיפה אתה לא רואה כלום. הכל מקרי, לא שיטה, לא סגנון. אתה רואה קבוצות כמו נתניה משחקת כדורגל, ביתר ירושלים משחקת כדורגל. אתה מבין מה הם רוצים? הפועל באר שבע משחקת, אפילו הפועל חיפה משחקת כדורגל. מכבי חיפה אתה לא רואה כלום. הפועל חיפה אגב הפסיקה לשחק, גם נגד רעננה לא שיחקה טוב, בוא נאמר תמיד ניצחה. אחר כך הגיע למשחק נגד מכבי נתניה, אבל השופט באמת גמר את הפועל חיפה, בוא לא נשכח את זה. נתניה כקבוצה מצוינת נתניה, אבל מכבי חיפה, הכל מקרי, אתה לא רואה איזה שיטה, לא רואה סגנון, לא רואה שום דבר. בגלל זה אתה אומר לי שחקן כזה, שחקן אחר, כל שחקן יכול להוסיף, אבל זה לא הפתרון. ויש לנו איתות מנתניה, כפי שנהוג לומר, עורך הדין שחר גרינברג, סוכן השחקנים כאן, דרום מרשקוביץ, איתי פה באולפן. אנחנו עכשיו ערב טוב לאריק אחמיאן, כל נתניה, אהלן אריק, ערב טוב. שלומנו טוב, האם אלי מוחמד תרגיל של נתן אורים, אנחנו משאירים אותו אצלנו כדי לגבות עליו מחיר יקר יותר את התעריף בחודש ינואר? האמת היא שעל פי כל התחזיות, אלי מוחמד יישאר לעונה נוספת, או לפחות עד הסוף העונה הנוכחית, וזה אומר שבחלון העברות בינואר הוא לא יהיה על על המדף, מה שנקרא. הוא יוותר על הצעות כספיות כל כך גבוהות? שחר ככה עושה כאן פרצוף כאן. לא יקרה. הנה אני אומר לך באופן נחרץ, אם תבוא הצעה טובה למכבי נתניה, השחקן יגיד תודה לכולם, יחבק חזק את שי ברדה ואת סלובו, ויצא לדרך חדשה. קודם כל, הוויכוח הוא ויכוח לגיטימי, משום שיש סבירות שהוא יעזוב. בוא נניח בצד את העניין הכספי, ונחשוב רגע על השחקן, כפי שלפחות הסוכן שלו טוען שהוא עדיין לא בן 22, הוא מצא את מקומו במכבי נתניה ומשם הוא רוצה לצאת לחול. זאת אומרת שהוא רק ישביח את עצמו אם הוא יישאר במכבי נתניה, כך לפחות הוא מעריך הסוכן שלו. מבחינה מקצועית, מבחינה מקצועית, אני מסכים עם הסוכן ב-1000%. בדיוק. עכשיו, היות ומכבי נתניה נמצאת איפה שהיא נמצאת, והיא באמת קבוצה מאוד אטרקטיבית, ואני מזכיר לך ש אם אנחנו מסתכלים על מכבי נתניה עצמה ועל סלובו ושי, שבעצם הם אימצו את שיטת היעלום, ומוחמד הוא הבורג המרכזי בשיטת היעלום, אז הם יעשו את כל המאמצים ואת כל מה שהם יכולים להשאיר אותו, ויש לו גם הערכה לסלובו ולשי שהביאו אותו מביתר תל אביב. בוא תזכור שביתר תל אביב זו קבוצת בת של מכבי תל אביב, והוא ברח להם מתחת לרדאר, הם פשוט לא החשיבו אותו, ולא מצאו לנכון אפילו לזמן אותו
לסגל שלהם בקיץ. איזו פשלה. אתה יודע, אני חייב להגיד לך משהו, הזכיר פה משהו שבאמת יש כאן אנקדוטה ענקית, אנשים לפעמים לא מבינים את זה. אלי מוחמד, שם כל הליגה מדברת עליו, הוא שחקן ששנה שעברה שיחק בליגה לאומית. גם רוסלן ברסקי. רוסלן ברסקי. כיודה, שהיה בנתניה, לפני שיצא שיחק ליגה לאומית, עלה, אתה מבין? ויצא... יש כאן שחקנים טובים מתחת לאף של כל הקבוצות הגדולות, אבל אף אחד זה לא מעניין אותו. כן, אבל לא תמיד מי שאתה יודע, לעומת זאת אתה יכול לקחת את החלוץ שהיה מלך השערים בגדול שנה שעברה במכבי הרצליה. לא אומר, יש כאלה שמתאימים, ויש כאלה שלא מתאימים. שאמרו איך לא לקחו אותו כל הקבוצות, אבל הנה, לקחו אותו רעננה, ועד היום הוא לא עושה הרבה בליגת העל. אבל שוב, אם נחזור לאלי מוחמד, אני חושב שהרבה, ואני שמעתי, אני לא מכיר אותו אישית, אבל שמעתי רק דברים טובים על הבעל הבית של מכבי נתניה, ואני לא בטוח שהוא ירצה לשחרר אותו, ואם הוא ירצה שהוא יישאר, אני מאמין שהשחקן הזה יישאר, אפילו אם הוא יצטרך לפתוח. אבל אתה אומר, במכבי תל אביב אוכלים את עצמם, אני מניח, אריק אחמיה, כפי שאתה אומר, עד שאיך הם לא שמו לב, אבל היה לי מוחמד שחק אצלם בתוך, בקבוצת הבת, אז ברשותך, אנחנו נצרף לשיחה את אשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע, אהלן אשר, ערב טוב. ערב טוב. אז באולפן סוכן השחקנים עורך הדין שחר גרינברג, דרום מרשלקוביץ, אריק רחמיאן מכל נתניה, ואומר איך במכבי תל אביב פספסו את אלי מוחמד, איך פספסו אותו? ואיזה הרכב יש לכם שם, תאמין לי, רק אלי מוחמד חסר בחמישייה. אתה רואה מה זה? אנחנו נערכים לקראת פתיחת החזרה מהשזרוע. אשר, במכבי חיפה אולי לאלי מוחמד יש מקום פה בפאנל, אין לו אצלנו באולפן. יפה. ימי דרור העליזים, איפה הימים. אז תשמע, מכבי תל אביב יהירה במערכת הסקאוטים שלה, והיה לה אותו ביד בביתר רמלה תל אביב, והיא לא לקחה אותו, היא יכלה לרכוש אותו בפחות $100,000, וויתרו עליו אז, אולי בגלל החזרה המתוקשרת של שירן יני, שהיה אמור למלא את התפקיד הקשר האחורי, וזו הייתה הבטחה של ג'ורדי קרויף, שייני יעזוב את עמדת המגן הימני, שהוא שיחק לפני שהוא נסע לארנאים, ויחזור לעמדת קישור. כך שוויתרו עליו די בקלות. אבל זה לא רק מכבי תל אביב. איפה הייתה מכבי חיפה? איפה הייתה הפועל באר שבע? איפה היו קבוצות מאירופה שדיברו על אלי מוחמד, גם בליגה הלאומית, שזה שחקן שלא רואים כל יום. ואני הייתי במצווה משחקים של ביתר תל אביב, והוא היה שחקן מעולה. אז מי שפספס את זה כולם, מכבי תל אביב יכולה הראשונה להזיל דמעות שיכלה לקבל אותו בסכום מציאה, לחתום איתו חוזה לארבע שנים, ושיהיה להם סוף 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 קשר אחורי ראוי, כמו שאלי מוחמד באמת ראוי. אבל אריק אחמיאן אומר לנו, אריק אתה אומר, בנתניה לא יוותרו עליו, הם עושים מחתים אותו, זאת אומרת, זה לא הצגה, זו לא הצגה לדבריך, זה אמיתי. לא, ממש לא, אני יכול להגיד לך שאחת המשימות שהטילה ל... אייל סגל וסלובו וכל הצוות, מרבית צוות הצוות המקצועי, כולל המנכ״ל שלהם, יצאו לחופשות בחול, חופשות מה שנקרא בפרגה של השזרוע, אלק שגזרוע, אז שורה תחתונה, הדבר היחידי שבעצם היה בסולם העדיפויות אצל אייל סגל, זה להשאיר את המנכ״ל ניב גולדשטיין בארץ, עם הוראה חד משמעית, אחת בלבד, לשבת עם סוכנו של... של אלי מוחמד עד שיצא השן ועד אשר יקבל הבטחה שהשחקן נשאר לפחות עד סוף העונה הנוכחית. אתמול בערב כשאייל סגל בעצם שב לארץ הוא קיבל כבר הודעת הרגעה שבעצם הסוכן והשחקן החליטו להישאר במכבי נתניה עד סוף העונה לפחות. אוהדי הפועל באר שבע פה אומרים שדווקא אנחנו חוגגים פה מוקדם מדי כאן בחיפה או במכבי תל אביב או בנתניה, הם כותבים תהילה, כותבת אדירי, אלי מוחמד יגיע לבאר שבע בדוק, כמה אוהדי באר שבע בטוחים. בהחלט, הם חולמים על כך, אז בוא נגיד לך שכבר יש הסכם, לפחות יש הסכם עדיין לא חתום, אבל החוזה שלו משודרג משמעותית, אלי מוחמד יישאר במכבי נתניה, ואתה יודע, אבל אתה יודע למי ניתנה הנבואה, אי אפשר לדעת שום דבר. אגב, מאיר הברג'ה כותב לנו פה, למה לא להביא למכבי חיפה את דור פרץ? בשנה שעברה הוא עשה לנו מרחיים קשים, אבל דור פרץ היה אמור, עשה טעות בצורה שנשאר מכבי תל אביב, יכול ללכת להפועל חיפה שרצו אותו? הוא רצה ללכת, אני חושב שפשוט מכבי מנעו ממנו ללכת לשם. אולי עכשיו אשר? הכל יכול להיות, אני אתמול דיברתי עם ראשי מכבי עם הבכירים ביותר, ואמרו, החלטות התקבלו ממש על פתח חודש ינואר, כי העברות למעשה
בחלון העברות מתחילות רק בשמונה בינואר. איך אני מחכה לחודש ינואר? ככה דצמבר זה זו חגיגה פה תהיה. כן, כן. אבל עוד משפט אחד על אלי מוחמד. כן. אנחנו מחכים לינואר, אנחנו מחכים לינואר, הליגה הזאת די משעממת, אני חייב להודות. חוץ ממכבי נתניה, זה קצת עוררה את הליגה. אז הנה, גיל קרני כותב, המלחמה על אלי מוחמד תהיה בקיץ, זה מה שכולם... יוכח, גם אני אומר ככה, שההסכם שלו במכבי נתניה ישו לא נמכר עכשיו בינואר, אבל במאי-יוני, אם תהיה לו הצעה כספית בסדר גודל של 500,000, למה לשחק במכבי נתניה? 4 שנים או 3.5 שנים על סכום שהוא מרוויח בעונה אחת. אז יהיו חשיבות, מחשבות, יהיו שינויים עוד. ויכול להיות שמכבי חיפה, מכבי תל אביב, הפועל באר שבע, אחת מהם כבר זממה משהו, כמו שאומרים, מאחורי הכותרות. טוב, אז אנחנו נחכה בסבלנות, אבל דרור, אתה אומר למעשה, אלי מוחמד יכול לתרום למכבי חיפה, ישנם גם כאלה שכותבים לנו אולי במקום קוסטדינוב, אני לא יודע... במקום כל אחד בקישור האחורי, אני חושב יותר טוב מכל קשר אחורי שיש היום במכבי חיפה. מה אתה אומר, שחר גרינברג? אתה תפסיק רגע להתכתב פה לגבי הצעקה שלך, למי שפתרנו לך פה מסע ומתן פתאום, ואתה... אני חושב ש... זה לא הריקסה במכבי חיפה, פנו אליך שם, לא חשבו על זה עד עכשיו, מאזינים לתוכל פנו... לא יודע, בוואטסאפים. כן, אני חושב ש... למה, אלה, זה מנהל מקצועי שיעשה בוואטסאפים התכתב איתם, איך קראו לו? פלנס, לא? למה בוואטסאפים? אמרו שהוא נותן הנחיות, אתה זוכר? לא, זה לא היה פלנס, זה היה טוני מוניוז. אה, מוניוז, פלנס זה שלך, נכון, סליחה, כן. לגבי אלי מוחמד, שוב, אני חושב שהוא שחקן טוב. אני חושב שגם יש הבדל גדול בין להיות טוב בנתניה ללהיות טוב במכבי תל אביב ומכבי חיפה, אבל זה רק זמן יגיד. ואני חושב שאני מסכים עם אריק ומה שהוא אמר לגבי הערכה של הסוכן. אם אני הייתי הסוכן של השחקן, אני גם חושב שמבחינה מקצועית הצעד החכם והנכון ביותר לשחקן זה באמת להישאר בנתניה עד סוף העונה. הוא רק יכול להשביח אותו ולהאדיר את הנכס, זה הכל. אגב, גדי, אני מקבל עכשיו אס-אמס מישהו ש... מקורב להנהלה של מכבי נתניה. אז רגע, רגע, חסות קצרה, 30 שניות באתר ובאפליקציה של רדיו חיפה, 30 שניות, ואנחנו מיד נשמע את העדכון שיש לך מהנהלת מכבי נתניה. התפתחות דרמטית. כן, ואנחנו חוזרים כאן לשידור כאן שלנו כמובן ספורט ברשת. כנראה צריך לשלם מיליון שקל על הפרסומת הזאת. זה כמו הפרסומת לפני ההכרזה על הזוכה במרוץ למיליון. דבר עם ניסן קיינס שלם אחרי זה, אבל רגע, אנחנו איתך עם ההתפתחות הדרמטית שאנחנו שומעים פה. רק נוריד בפייסבוק, מיד חוזרים, אנחנו כבר חזרנו לשידור. אנחנו איתך עכשיו, אריק אחמיאן, רדיו קול נתניה. כן, אריק. אז גורם שמעורה מאוד בפרטים אומר שה... סוכן שלו, שאיתו שוחח, הוא אומר שהיו לו הצעות גם מאירופה וגם בקבוצות הגדולות בארץ, ובסופו של דבר ההחלטה הייתה חד משמעית להישאר. החוזה שלו שודרג, וגם סעיף השחרור שלו במקביל, נתניה דרשה וקיבלה את העלאת הסכום של שחרור הכרטיס שלו. כמה עכשיו? זהו, כמה? מדברים על מיליון יורו, אבל אי אפשר לדעת, אתה יודע, זה שוק חופשי, ברגע ש... ברגע שיגיעו הצעות, אז זה כבר התחיל להיות שוק פרוע. אשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע, אז על מיץ' גולדר, זה קטן עליו מהמיליון יורו, לא? קודם כל... ולמכבי חיפה זה מתאים, כי הם פחות ממיליון יורו לא מביאים אף אחד. נכון. זה בדיוק מתאים! חצי מהכרטיס של אלי מוחמד שייך לאיזה חברה, חברת שחקנים, שאני לא יודע איך בדיוק להגדיר אותם במולדתו, כך שזה לא בדיוק הסכומים המדויקים שיצאו, אבל אם מכבי נתניה תצליח בחצי שנה הקרובה להעלות את סכום השחרור ממיליון יורו לעוד חצי מיליון יורו, אז הכסף שהיא תשלם הוא קטן, הוא יוצא ברווח, ואם הוא יחליט להישאר עוד עונה, אז איך, אומר, איך נאמר פה עכשיו? הצעות מאירופה לא מדברות בדרך כלל על מיליון, באירופה משלמים 3, 4 ו-5, והלוואי שמכבי נתניה תקבל יותר כסף. כי תמיד עניים קודמים עניי עירך, מאשר הגדולים באירופה. אשר, נדמה לי שהדבר העיקרי שבבסיס העניין זה הגיל הצעיר שלו, הוא עדיין לא מלאו לו 22 שנה, והוא בסך הכל בתחילת הדרך, ונדמה לי שזה מה שעומד על הפרק כרגע. אשר גולדברג, ספורט אחד מעריב השבוע. כן, אשר, בבקשה. לא, זה פעם בקרוב, מכבי חיפה תהיה הראשונה
לתרום, אם זה היה כדאי... ההצעה הראשונה, מיליון יורו. ההצעה השנייה, מיליון יורו. רגע, שחקים מציע יותר? לא, לא. דרור מציע יותר? לא, כרגע לא. כרגע לא. אי אפשר לדעת. אז אשר גול בספורט אחד מעריב השבוע, אריק אחמיאני, מה ההתפתחויות בנתניה, מרדיו קול נתניה, תודה רבה לך וערב טוב. כל טוב, ערב טוב לכם. אנחנו יוצאים להפסקה של דקה, ומיד לאחרי אנחנו נחזור כאן ונהיה כאן עם יעקב בוזגלו, ונשמע מה קורה עם האור, האיש שכולם עכשיו פתאום בונים רק עליו. זה מה שיש, אין משהו אחר. אין, אה? דקה וחצי. ספורט ברשת, פרסומות וחוזרים. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, אנחנו חוזרים לשידור חי של ספורט ברשת, באולפן כאן סוכן השחקנים עורך הדין שחר גרינברג ודרום מרשלקוביץ. דרום, מה אתה אומר עליהם? מאור בוזגלו הופך אותם מנהיג החברתי של מכבי חיפה, לקח אותם אתמול לארוחת ערב. לבריאות של מכבי חיפה, לא בטוח שארוחה זה בדיוק מה שחסר להם, אבל הלוואי... לא, לא, מעניין מכבי אוכל, סתם, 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 לא אמרתי כלום, לא... ואני מפחד, ויעקב איתנו לקב, לא יצא לי עוד לדבר איתו, מפחיד אותי כאילו מאור לדעת כולם שחקן פנטסטי, שרון אדיר, אבל הלחץ שיהיה עליו כשהוא יחזור יותר מדי גדול בשבילו, בשביל כל שחקן לדעתי. ויעקב בוזגלו, מנהיג הבוזגלוס, הסדרה שמככבת ושוברת סיי צפייה. אהלן יעקב, ערב טוב. אהלן, ערב טוב. כמה שמרתם סיי צפייה עד עכשיו? אתה שולח לי כל הזמן את זה, כמה עכשיו? אני יודע, אני לא סופר, הפסקתי. אתה לא סופר, אה? אתה רק סופר את הדולרים או את היורו, זה הכל. זה אתה אמרת. תגיד לי יעקב, כמה אתה ארוחה אתמול למאור? אין לי מושג, אני לא הייתי שם. אבל אתה יודע, מה שדרום מרשלקוביץ אומר פה, שדבר אחרון שחקנים צריכים עכשיו זה לאכול הרבה, זה לא טוב. אני מרוכז כבר במשחק, תאר לך. הוא ישחק לאחתך יותר דקות במשחק הזה? ראינו אותו רק נגד קריית שמונה במשחק האימון, ציפינו לראות אותו נגד סכנין. אתה יודע את מי אני רואה ככה מולי? כן. שיה פיינבום. איפה אתה רואה אותו? הנה הוא פה. איפה שיה? תביא אותו, תהיו ביחד בשידור. שיה, בור, מחכים לך בשידור. הוא בקושי שומע, בקושי רואה. זה לא יפה, זה לא שיה. אבל בשביל להיות מאמן בגולדסטאר זה מספיק, לא צריך יותר לזה. הלו, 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 הלו. הכל אצלו בקושי, הכל, הנה הוא. אל תזלזל בשיה, שיה האגדי. אני מזלזל בו, הוא מזלזל בעצמו. לא ראיתי אותך, לא ראיתי. מה אני? בסדר, מה אתה? בשידור ישיר. כן? מי זה? גדי, דבר איתו. גדי, נה. הלאה, שיהיה, ערב טוב. איפה אתה רואה אותו? מה אומר שאתה לא רואה טוב? אתה רואה מצוין, תראה איך זיהית אותו. יעקב נמצא בכל מקום בארץ. זה לא... איפה שאתה יורד ועוצר, אתה רואה את יעקב. הבוזגלוס. בואי נראה, הוא היה בכנף, תשמע טוב, עם הרגליים העקומות שלו. עקומות, תראה לי מדבר. לא, אלה רגליים, בננות. איזה בננות. מה, אתה אומר שליעקב היו רגליים עקומות? מה אמרת עליי? הנה, רק המציאה עליי. טוב, בוא, בוא, אז... גדי, כן. שחקנים של שחקנים שנולדים, אתה יודע, הבננות האלה? כן. היה לו ריצה, טק, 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 מצד לצד. שמע טוב. שחקן,
כן. שחקן בתקופה הזאת, 15 מיליון בעונה, לפחות. אבל הנה, מאור עושה את זה עכשיו. הלאה, גדי, אתה רוצה להיות רציני? לא, פעם הוא צודק, אבל פעם היו שחקנים. אם יעקב היה צד ימין, שיהיה באמצע, תן לו את שולם שוורץ, זיכרונו לברכה, בצד שמאל, וכמה גולים שיהיה יכול להבקיע. טוב, סיימנו רגע את היו זמנים, אנחנו חוזרים לזמנים שלנו. תגיד לשיהיה שמחר אנחנו נרחיב איתו בדיבור, כי גיא לוזון רוצה לשמוע מה דעתו עליו. הוא ימשיך. אולי אפשר לשמוע את ההתייחסות של יעקב בוזגלו למה שאמרתי בתחילת. יעקב, כולם בונים על מאור שיחזור, שיחזור, שיחזור. זה לא יותר מדי לחץ לשחקן שרק חוזר מפציעה, שלא שיחק כל כך הרבה זמן, אפילו בשביל שחקן בריא שבונים עליו כל כך הרבה, זה מלחיץ, אני חושב. א', אני מסכים איתך, ב', אני יכול לומר לך בוודאות, מאור מבחינה מנטלית בנוי יופי. Okay. הוא יודע לדחוק הצידה את כל הרעשים מסביב, ותנסו לשחזר כמה רעשים היו סביבו לאורך כל... אבל זה לא מוגזם מה שקורה עכשיו? כאילו זה נראה שכל מכבי חיפה תקום או טיפול על מאור בוזגלו. זה מוגזם. לא, קודם כל זה לא נכון. ככה זה מצטייר בתקשורת, אצל האוהדים. אז אני אומר שקודם כל לא נכון לחשוב על דבר כזה. מאור בוזגלו הוא עוד מטווח במועדון כמו מכבי חיפה. אני חושב שבמכבי חיפה יש שחקנים טובים שצריכים לקבל את הביטחון שלהם ולשנות את המומנטום שנמצא כבר לא מעט זמן, לא מעט שנים במכבי חיפה. אבל אני רוצה שבדברים עוד פעם על שינויים בינואר, עוד פעם להחליף שחקנים, עוד פעם, כל הזמן מחליפים, מחליפים, מביאים, מביאים, מחליפים, מחליפים, די. אני אומר ששחקן כמו מאור בוזגלו יכול לשנות מומנטום בשנייה. וזה מה שמכבי חיפה צריכה, היא צריכה את השינוי הזה. ואני מאמין שמאור יוכל לעשות את זה, כן. עם כל הלחץ, ואני חושב שאני המלחיץ הכי גדול. מה אתה אומר שהחקרים פה, אתה ככה מעניין פה באולפן? תשמע, קודם כל אנחנו מחוץ למועד העברות. ואתה צריך להבין שמבחינת האוהדים בחיפה, שחקן חדש שמגיע, היחיד שיכול להגיע כרגע, זה מאור בוזגלו. אז מן הסתם יש ציפיות, והקבוצה לא הולך לה, ומאור הוא שחקן טוב. אז אתה יודע, יש משקל על הכתפיים שלו, זה ברור. שאלה באמת איך הוא ייכנס ואיך הוא יעשה. אבל שוב, לבד... אבל עכשיו הציפיות עם אמו הלך, אתה יודע... רגע, אומרים... אבל למה? מה זה לבד? אני כל פעם שומע מחדש... לא, אני אומר, לבד אי אפשר לעשות את זה. יש קבוצה, הוא נכנס לתוך תלכיד מסוים. אני בטוח שאם האור היה משחק לבד נגד מכבי נתניה, אני כבר אומר לך, התוצאה הייתה 100-0. לנתניה. אבל למה 100? למה לבד? לא הבנת מה אמרתי. כל כך הרבה שחקנים... טובים, אבל הבעיה, אני מסכים איתך יעקב על הבעיה של מכבי חיפה, זה לא באמת שאתה אומר, או בדיוק באגף הימין או באמצע חסר שחקן כמו מאור בוזגלו והוא ישלים. הבעיה שכל מכבי חיפה משחקת מאז תחילת השנה על הפנים, אתה לא רואה סגנון, לא רואה שיטה, לא רואה שום דבר, צריך לשנות הכל מלמטה ואז לשבץ את מה בפנים. לא, אבל לפעמים שמגיע שחקן שעושה שינוי... בוא נאמר... שאני תמיד מסתכל גם על סטטיסטיקות, גם על עובדות, ויש נקודה מאוד משמעותית. תראו, מכבי חיפה בישראל, מאור בוזגלו בישראל, שיחק בהפועל פתח תקווה, כן? בסכנין, במכבי תל אביב ובבאר שבע. ובמכבי חיפה עוד לפני כולם, אוקיי? כן. עכשיו, מבחינת מאור, לכל קבוצה באשר היא שהוא הגיע, היא הייתה קבוצה תחתית שניצלה מירידה שבועיים או שבוע האחרון. קחו את סכנין שהיא בעצם למעשה רק עלתה באותה שנה הראשונה של מאור. גם באר שבע הרי נשארה ברגע האחרון. לא רק באר שבע, גם מכבי תל אביב שבועיים קודם לכן עלתה, נשארה בליגה. בשנה שהוא הגיע אליהם. וכל הקבוצות הפכו להיות קבוצות צמרת, חזקות, לגיטימיות. עכשיו, אני לא בא ואומר שזה רק מאור, בטוח שלו, זה כל הקבוצה. עכשיו, אם זה משהו, כוח, שמאור יכול לחבב, אני אומר בוודאות, כן, כן. משום שהרמה אחת, מסירת עומק אחת, בעיטה מחוץ לרחבה, מה שאני רואה... בסדר, יעקב צודק, זה בדיוק הציפיות של הקהל מאור. אבל עכשיו, אתם מכבי חיפה, רוצים את עלי מוחמד, אני כל פעם חושבים על מישהו חדש. תראה, אני מסכים שתמיד שחקנים טובים צריכים להיות בקבוצה טובה. אז הנה, מכבי חיפה יש בשחקנים טובים. יכול להיות, אני לא אומר שזה בטוח יקרה, ובטח לא ב-10 דקות או ה-20 או חצי שעה שמאור ישחק בשבת, אבל בהחלט, אני חושב, הנוכחות גם של מאור יכולה לעזור לכל שחקן באשר הוא וכל קבוצה. איך התחושות שלו? תספר לנו מה שהוא רואה עכשיו, איך שהוא רואה את עצמו. אין ספק שהוא נרגש. הוא
נרגש מאוד אפילו, הוא מודע לציפיות ממנו. אני כמובן המנטור שלו, שאני עושה את העבודה המנטלית, ולא יום, לא יומיים, לא שנה, לא שנתיים, כבר כמעט 30 שנה, שזה לא מעט זמן, ואני יודע איזה חומר גלם יש לי ביד. יעקב, אני... זה התאריך המקורי שהיה מיועד לחזרה של מאור, או בגלל המצב של מכבי חיפה כזה, זרזו את ההחלמה שלו? מי שיזכור, ואני חושב שאני דיברתי יותר מפעם אחת, נכון. אני אמרתי, אמצע אוקטובר, זה בעצם התאריך הסביר שמאור יחזור למגרשים. לא היה אחד שהסכים, כולם גיחכו, כולם ראו אותי כאילו לא אובייקטיבי ושולף מהמותן, ומה לא אמרו, ואתה יודע מה, אני בטוח שכולם עכשיו אוכלים את הכובע רק מהסיבה אחת, שמאור בוזגלו אכן באוקטובר היה מוכן לחזור למגרש בריא, שלם, התעכב בגלל סיבות כאלה או אחרות, לא נורא, אנחנו רק בתחילת נובמבר או באמצע נובמבר, הדרך עוד ארוכה, מאור לא בא לא לשבוע, לא לשבועיים, הוא בא לתקופה... וגם ריפה. אפשר להציל את העונה הזאת למכבי חיפה, זו דעתי. אני חושב שהעונה הזאת לא עבודה, דרום אושיקובי, בניגוד למה שאתה חושב אולי, העונה הזאת לא עבודה. אני מכבי חיפה יכולה להיאבק, הפועל באר שבע נכון, שהיא ניצחה שם חמישה משחקים, והיא עדיין לא במיטבה. זה מה שמפחיד, שהיא עדיין לא במיטבה באר שבע. אבל ליגה חלשה. אבל אני אומר דבר אחד, זאת הנקודה שעליה אני מדבר הרבה זמן. המומנטום יכול להשתנות בשנייה לטובתנו. קחו את זה בחשבון. למה שחר תעשה לי כדוד? שחר ככה קורץ פה באולפן, הוא לא חושב. אני אגיד לך את האמת, אני לא חושב. אתה חייב שהדר אופטימיות, כשבוע הבא אתה אמור להיפגש עם הוא עלה. אני אומר את האמת, ואני חושב שמכבי חיפה, אמרת חשוב, זה שמאור יבוא ויוסיף איזה נופח מסוים למכבי חיפה, ובאמת ייתן את מה שהוא יודע לתת ויכול לתת, זה יעזור, אין ספק. מכבי חיפה צריכה שחקנים טובים. גם אם יעשו שינויים בינואר, ויפגעו בינגו בעוד זר או שניים, אז מה, אתה חושב שהם יקחו אליפות? לא, לא, מכבי חיפה יכולה לשנות אבל מומנטום. אבל למה לדבר על אליפות? לא, לא, אתה צודק, היא יכולה להשתפר. קודם כל שיספרו וישחקו כדורגל. להתחיל לשחק כדורגל, בוא נתחיל בזה. נכון. קודם נכון. שיתחיל לשחק כדורגל. עכשיו, אם אתה מדבר תכלס על מיקום בטבלה, אז מכבי חיפה, איך שאני רואה את זה, יכולה לעבור את הפועל חיפה, יכולה לעבור את נתניה, יכולה לעבור את ביתר ירושלים, את מכבי תל אביב, אולי גם. אבל את באר שבע קשה לי להאמין, כי באר שבע בכל זאת עדיין יש לה יותר חוסן, יש לה ניסיון של השנים האחרונות, יש לה חומר שחקנים יותר טוב, היא רצה יותר טוב. באר שבע יהיה קשה מאוד לעבור, זו הערכה שלי, ויעקב יכול להביע דעתו, כי הוא מכיר באר שבע עוד יותר טוב ממני. זה כל הזמן שבאר שבע היא הקבוצה הכי חזקה והכי מוכנה למעשה. הכי איכותית, סליחה. אני חושב שהיום מכבי חיפה צריכה להסתכל משבת לשבת. אני יודע שזאת קלישאה, אבל מה לעשות שהקלישאות לפעמים נכונות? במקרה הזה, על אחת כמה וכמה, צריכים לחבר שלושה, ארבעה ניצחונות רצופים, מה שלא קרה הרבה זמן. ואם וכאשר הדברים האלה יקרו, בואו נצפה לעונה טובה שתהיה צמודה, והטובה ביותר שתזכה. כמה קלישאות בשלוש דקות, יעקב? לא מתאים לך. כמה קלישאות הבאת לנו בשתי דקות, שם שלוש דקות? אבל אי אפשר בלי נשמה, אי אפשר. הנה דורון סידברנקו כותב, יעקב צודק, מאוד השחקן שיכול שעוד משחק ברקע, ברגע הרמת קרן, בעיטה חופשית או פס לגול. תמיר בונדר אומר שצריך לקבל תפקיד במכבי חיפה, הוא כבר קיבל, הוא ראש מערך ההסברה. גדי, אתה יכול לעלות לקומה העשירית בלי לעבור דרך הקומה הראשונה? במקרה של שחר גרינברג ושלי ודרור זה אפשרי, נכון? עזוב מקרה, נכון שאי אפשר? יעקב מוזגלו, תודה רבה לך וערב טוב. תשפו היום בגורי את... אלפי. גורי אלפי, הערב אתם אצלו? כן. כל המשפחה? לא, רק מאור ואני. אז הערב. אנחנו כן, נצפה בטח. כן, היום, מחר. אני יודע שעכשיו אני פה. את. יעקב מוזיאו, תודה רבה וערב טוב, להשתמע. הפסקה דקה, פרסומות באתר נטו באפליקציה של רדיו חיפה ונחזור. ספורט ברשת. פרסומות וחוזרים.
גם. ספורט ברשת, באולפן גדי נס. כן, אנחנו עוזרים כאן לשידור החי של ספורט ברשת, באולפן דרום משקוביץ' וסוכן השחקנים עורך הדין שחר גרינברג. די שחר, עכשיו אני מבין שאתה קבל... מה זה, מיואב קאץ? מי קיבל עכשיו הודעה? שמה? לא, יואב, דיברתי איתו אתמול, האמת. מיקי שוואר, תדעות החובה וויינט, ספר לך בדיוק מה קורה. מיקי, יאללה, לערב טוב, היא יודעת הכל. היא אחת שבאמת יודעת. היא יודעת בפול חיפה הכל. מיקי, מה העניינים? אשי לדעת, תגיד לי, מה קורה בפול חיפה? על מה אתם רוצים לדעת? כי שחר גרינברג הולך להתפקד בשבוע הבא עם מועלך על הפרק מקסים פלקושצ'נקו. כן, או שיימן. אגב, שיימן למכבי חיפה? אופה. רגע. הולנדי, הולנדי, שיחק מכבי חיפה שמואל, עושה עונה מצוינת, אין מגנים שמאליים. מה, למה לא? אלה הם כן יביאו איזה זר תותח. יש לנו פה כותרת, האם שמואל שיימן מועמד למכבי חיפה? כן, אנחנו איתך, מיקי. אז אני יכולה להגיד לך, בטח שחר יודע. היה טלב, כן. דווקא יצא לי לדבר עם יואב קאץ, לא בימים האחרונים על שיימן, אבל מאוד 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 מעריך ואוהב את הבחור הזה. באמת, מאוד מחזיקים ממנו ומאוד אוהבים את השקט שלו, אני מבנה שהוא גם בחור דתי, שומר מסורת, שחקן שמעניין אותו לבוא להתאמן ולכת הביתה למשפחה שלו. כאלה כמו של פעם. אה, יפה. מאוד מאוד מוערך בהפועל חיפה הבחור הזה. סטודנט מצטיין. אני לא מכירה אותו יותר מדי, אבל באמת, בחור טוב, מנומס, ילד טוב כזה. ויש לו מקום במכבי חיפה כיום? אתה שואל את מיקי, אותי? שאל את גיא לוזון, אני מתאר את עצמי שהוא... שאל את דרור, אתה יודע מה דרור פה אובייקטיבי פה? תשמע, לטעמי, איך שאני ראיתי את העונה עד עכשיו, אז שיימן הוא יותר טוב ביכולת שלו הנוכחית, יותר טובה מבין הרוש מכבי חיפה מכל מגן שמאלי אחר, אבל עדיין אני לא בטוח שזה מה שזה, כזה שדרוג, מקפצה גדולה למכבי חיפה, שכדאי לו להחליט את שיימן... עוד שבועיים נקרא בדרבי, זה יהיה מבחן כזה אולי. יכול להיות, אבל... אני מבין דרור, מה ההיסטריה במחות לשחק במכבי חיפה? מה רע בהפועל חיפה? אני לא מדברת על מקסים, זה שניים. עם כל הכבוד, מיקי, עם כל ההצלחה של הפועל חיפה, מכבי חיפה זה מועדון ענק, בוא נאמר את האמת, עם עשרות אלפי אוהדים. ענק במה? זה נכון, ענק באוהדים. זה מועדון ענק, הם בלי זה שם בפועל חיפה. השאלה רק אם ישדרגו לו את המשכורת בצורה משמעותית מאוד. ענק בכל פרמטר מול מהפועל חיפה, הוא ענק בכל פרמטר. דרור, בחייך. נו, ברור שהמועדון יותר גדול עם יותר אוהדים, אבל אנחנו יודעים שלא תמיד שחקן שמצליח בקבוצה אחת מצליח בקבוצה שנייה. דיברנו על זה בתחילת השידור. הגיעו למכבי חיפה, אני יכולה להגיד לך, סתם זה מוחמד קליבאד, זה פירס מוגרבי שבסכנין פורחים, ומכבי חיפה, כלום. וזה דרך אגב מה שיכול לקרות גם לאלי מוחמד, שנורים כולם יבואו למכבי חיפה, אני לא בטוח שיפגע פה. וזה בנתניה הוא מלך. בגלל זה אני חושב שאם מה שאריק אמר לנו, והסוכן שלו שם סטופ, ואמר רגע בואו נחכה לסוף העונה, אני חושב שזה... הוא רואה גם מה קורה לשחקנים שמגיעים למכבי חיפה, הוא רואה מה קרה להם, לרובם. זה אחד השיקולים. שבתווך אולי באמת יש איזה פנטזיה כזאת לצאת לחול, אז אתה יודע, זה עוצר את הכל ומעכב, כי חול זה חול. ומקסים זה סיפור שונה, ואני חושבת שהוא כן מאוד מתאים למכבי חיפה. בבקשה. אם וכאשר, זה משהו אחר. זה כישרון מסוג אחר. הוא לא מפחד אבל, שחר, אתה יודע, הוא רואה מה קורה לסחקן. מפחד? כן, שמגיעים למכבי חיפה, לא הולך להם. לא, מאור בוזגלו שהגיע פחד. לא, מאור זה מאור. מאור זה כבר הבדל. אבל כך, לא את מקסים, כך אפילו כולם מדברים על זה שמכבי חיפה צריכה שחקן כמו חנה ממן שבדיוק מה שחסר לה. אבל אני חושב שחנן ממן עדיף להישאר בפול חיפה, כי איכשהו ילך לאיבוד אם הוא יגיע למכבי חיפה, הוא לא יהיה הלידר, הוא לא יהיה המנהיג במכבי חיפה, והוא ילך לאיבוד שם. נכון. אבל מקסים זה סיפור אחר, כי מקסים זה פוטנציאל, מקסים זה שחקן. אין הרבה שחקנים ישראלים טובים. באמת, אין. זרים מגיעים לנו פה, אנחנו מחליפים זרים בתדירות של, אתה יודע, שני זרים. כן, אז זה משהו אחר, אבל ישראלים אין הרבה שחקנים. מה הולך עוד בחלון העברות בינואר בפול חיפה, מיקי שוורץ? לדעתי כלום. מה כלום? הוא הולך לחזק את המועדון? היה פה יואב קאץ. נאבק על האליפות, מה זאת אומרת? הקבוצה מקום ראשון, מוליכת הטבלה. אז זה לרעת ניר קלינגר כנראה, כי המצב הוא כזה, ומצב הוא נראה טוב, ויואב קאץ חזר לארצות הברית, אבל יש גם סוג של פציעות, כנראה שנפתי נקרח את קשוע שעכשיו... כולם בנו על זה שאם הפועל חיפה תהיה בצמרת, אז יואב יפתח את הכיס, יוסיף עוד איזה שניים, שלושה שחקני חיזוק, אחד, שניים, אבל לא משהו גדול כמו שהיה בחלון בשנה שעברה. מיקי, כמו שאת מכירה את יואב,
ההחלטות שלו קרוב לוודאי יקבלו שאנחנו כבר עמוק בתוך החלון, ואז הוא יודע, יודע פחות או יותר איפה הקבוצה עומדת. אני לא מעריך שעכשיו הוא יקבל. בדקה 99.9 שהגיע ארביצמן או משהו כזה. נכון. אם אני שואלת את יואב קץ מה נוגע לחיזוק, אז הוא אומר, טוב, אני עסוק, אני חייב לחזור לעבודה שלי. בוא נגיד, אם נסתכל על זה בצורה אובייקטיבית, יש יותר סיכוי שישוחרר איזה שחקן שניים מהפועל חיפה מאשר יצורף. לא, זה קיצוני מדי לטעמי. אולי שחקן דיברנו על השחקנים שהוסקרו פה. אנחנו לא נעשה את הוויכוח הזה, כי דרום שקובי דעתו ידועה, ודעתה של מיקי ידועה, ושחר גרינברג פה לא יכול אותה זה, כי הוא אמור להיפגש בשבוע מועה עם מוחמד הלך ולהציע את שיימן ופלקוצ'נקו למכבי חיפה. זו הכותרות שאנחנו מבינים שיש לנו כאן הערב. לא, אני דווקא חושב שהם צריכים להישאר כל השחקנים האלה. הרווחת היום, אתה רואה? ואריק סבו מועמד למכבי חיפה. הרווחת. אז הנה. בקיצור, כמה שחקנים אתה רוצה מיקי שווה, ידיעות החוב ווויין, תודה רבה וערב טוב, מיקי. כל המפיק המתוק שלך, כל הכבוד. הנה, זה, היום זה אריאל, היום, איזה תחלופה, כאן כל ערב, כל ערב יש פה תחלופה פה, זה מסגרת הבייביסיטר של אבירם מויאל כאן. לא, לא, זה מקצוע לעתיד, יפה מאוד. כן, אנחנו מכינים אותם, מכשירים אותם. תודה רבה לך, מיקי שוורץ. תודות כמובן לסיום לדרום משקובי, תודה רבה דרור, על המעמד שעשית, הגעת אפילו לבני הזמן. וכמובן תודה רבה לך, עורך הדין שחר גרינברג, סוכן השחקנים. תודה רבה לאבירם מויאל, שהיה להפקה והביצוע הטכני כאן באולפני רדיו חיפה. תודה גם לאריאל נס שנכנס פה לאולפה שסייע בהפקה. אני גדי נס, מאחל לכולם ערב טוב. להשתמע מחר בשעה 5 כאן בספורט בראש, ברשת. אלי לבנטל וצדוק מלכה יהיו איתי באולפן מחר. להשתמע מחר ב-5 בספורט ברשת.